את רואה גם את הדגלית, את החלק האחרי שלו. חלק כזה
של הסנטנס הזה. תתקרים בנמל הטיפים והפי. לא רואים את זה. כדאי להזיז אותה? Okay. משל על האהבה. בוא נראה. אתה רוצה לבוא בבקשה? וידאו? כן. Use it, sure.
חשוב. איפה? שם סבון פה? תראי את זה. אה, כן. תפיק, תראית לחצי קרוב, שנראה אותך גם. שמה זה? איפה צילמו אותך? כאן כנראה, לא. כן, פה. רגע, שזה עושה רקע. מה נסביר? גו. אוי פבור, משוואר צקרו. הוא ננמוי להשתיק לקייס. קומץ א' או. סקוצלקים תגס תבדו. קים טוס פיקסל, מחטא קניקסל, ונסוג ציר צוקר זיז. זינג מיר קרויאלה, זינג הלידאלה, איך אל שפילן אוף מי פידאלה. זינג די קרו קרא, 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 פלט פיל מויל די קייז הרויס, נסמייסל איז אויס. אלף בייס, אלף בייס. אויף אַ בוימ אַ שוואַרצע קראָפּ און אין מויל אַ שטיקל קייז קומט אַלע אויף סקאָצל קומט אַ גאַסט איז דאָ קומט עס פיקסל מאכט אַ קניקסל און עס זוכט זיך צוקער זיס זינג מיר קרויעל זינג אַ לידל איך וויל שפּילן אויף מיין פידל זינג די קראָ קרא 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 פאלט פיל מויל די קייז ארויס, נס מייסל איז אויס. בראבו. דה פופרס, סלאן גאז. בונז'ור, מסיו לא קורבו. כה ווזאת ג'ולי, כה ווא מסמבלי בו. סאמנטיר, סי ווטר רמאז' סלאפ פורטר ווטר פלימאז'. Vous serez le phénix des hautes de ce bois. À ces mots, le corbeau ne se sent plus de joie. Et pour montrer sa belle voix, ouvre un large bec, laisse tomber sa proie. Le renard s'allécha et dit, « Mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Cette leçon vaut bien un fromage, sans doute. » Le corbeau, honteux et confus, jura d'un peu tard qu'on ne le prendra plus. Mat ma adifa ta girsa tsarfatit ou ta girsa beyidish? Girsa beyidish. למה? זה יותר יידיש. זה שוורצה. שוורצה טייל. לא, זה גם עם הפידלה. זה כתוב. שפיל מטמן פידלה. פידלה. הצרפתית נשמע יותר מדי מתגלגל. יותר מדי... זה ארוך וספרותי. והיידיש זה עממי. נכון, אמא?
עורב זה עורב זה עורב. זה גרגע. לא, עורב זה גרגע. גרגע גרגע.